איוש, ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ שלי. היום אני שוב מארחת את דנה היקרה. היי, תודה, איזה כיף להתארח אצלך. איזה כיף לארח אותך. אז כן, נהניתם מאוד מהסרטון הקודם, ואנחנו החלטנו שאנחנו משתפות שוב פעולה ומתארחות אחת על השנייה בערוצים, אז כמובן תהיה גם סרטון המשך אצל דנה בערוץ. לכו תפרגנו ותגידו ששלחתי אתכם. אז היום אנחנו עושות לכם סרטון בנושא של טיפוח עור, לאור בוגר, שקצת קשה לי להגיד את זה, כי בעצם דיברנו על זה שבכלל ההמלצות היום זה להתחיל לטפל באור כבר בגילי ה-20, ככה לשים קרם לחוץ, ותכף נעבור פה לשגרת טיפוח שאנחנו ממלצות עליה, אבל כאילו נראה לי שזה מתאים לכולם כזה. אור בוגר, איזה גילאים את מתכוונת, שנדע ככה... בעיקרון בקוסמטיקה אנחנו מתייחסים לאור בוגר מגילאי 35-40, אבל שוב, הכל הרעיון זה בעצם לטפל בצורה נכונה באור כבר לפני, ולמנוע ולעכב בעצם את תהליך ההזדקנות באור, ולהגיע לגיל הזה עם אור יפה וקורן, ולא עם קמטים וכאלה. אז חלילה. אז כן, אז יאללה, נתחיל? כן, בהחלט. יאללה, בואי נתחיל. אז קודם כל, בכלל שגרת טיפוח, אני חושבת שהיא חייבת להיות כמו לצחתך שיניים. ממש, זה עניין של הרגל, לא חושבים על זה בכלל. יש מה שעושים בבוקר, מה שעושים בערב, וזה צריך לבוא על אוטומט. בדיוק. עכשיו, ככל שאנחנו צעירות יותר, כמובן נשתמש בקרמים כלילים יותר, שרק ישמרו לנו על החוט, ישמרו לנו על האור מנזקי השמש, אבל כמובן שאנחנו חייבות להשתמש בלחות, במקדם הגנה, קרם עיניים, להכניס כבר בגיל ה-25-30, כדי בעצם להגיע לגילים הבוגרים עם אור יפה יותר. אז לדוגמה, סבון. פה לדוגמה אני מחזיקה סבון שהוא סבון העברה שמכיל חומצות אלפה בטא שבעצם עוזרות לנו לתהליך, שוב זה לא עושה קילוף והעברה כמו פילינג, אבל כן זה עוזר ברמה היומיומית לתחזק את הפנים בצורה נכונה יותר. שגם ככל שאנחנו נסיר את הלכלוך בצורה טובה יותר בבוקר ובערב מאור הפנים, האור שלנו יישמר בצורה טובה יותר במהלך השנים. אני רוצה להבין, אנה היא קוסמטיקאית, כן. אז אני פה באמת ללמוד מהידע שלך. אני אשתמש בסבון הזה ועכשיו פתאום פנים שיהיו פנים בהירות יותר, אז הסבון יבהיר לי את הפנים, עכשיו אני צריך להיות מייקאפ בדרגה נמוכה יותר? לא, כל מה שהוא יעשה זה בעצם אם יש איזשהו תהליך של היווצרות של פיגמנטציה, אז הוא טיפה יבהיר לנו את זה ברמות מאוד נמוכות, בטח לא להחליף גוון במייקאפ. אז זה מומלץ רק למי שיש פיגמנטציה, מי שאין לה פיגמנטציה? לא, יש אנשים שאין לה פיגמנטציה. אז לא, כולנו עוברות את תהליך הפיגמנטציה, אחת יותר, אחת פחות, זה גם נטייה גנטית כמובן אם יש לנו נטייה לפיגמנטציה, אבל כולנו בסביב גילאי ה-30-35, במיוחד בהריונות, מקבלות לפחות כתם אחד או שניים של פיגמנטציה, קלים יותר, כבדים יותר, אבל לכולנו יש. וכן, אז יש סבון עברה, יש סבון שהוא לא דווקא עם חומצות, הוא סתם סבון שהוא פשוט ללא SLS'ים, ללא פרבנים, לא מייבש את האור, נותן לנו עוד לחות ועוזר לנו להסיר את כל האיפור מהפנים בעצם. זה הרעיון. אחרי הסבון פנים, אז בשגרת היום-יום, במיוחד בבוקר, אז זה כמובן קרם לחות שתתאים לכם לאור. אז קרם לחות לא חייב להיות שומני. אני זוכרת את עצמי פעם בגיל 20, הייתי אומרת, לא, אין מצב שאני שם קרם לחות, כי זכרתי את אימא שתמיד נוצצת כזה מבריקה עם שומן כזה על הפנים. אז לא, קרם לחות לא חייב להיות כזה. אז כן, אנחנו פחות או מעדיפים בקוסמטיקה לדחוף ידיים, אנחנו פה לעורך מצלמות סרטון. אז זה קרם לחות של חברת ביופור, הוא עשיר מאוד באמת, הוא מבין את האור, בדיוק. גם שהם לא מתנגשים לי עם הבושם, ואז את לא מתחילה... שאם תכף, עוד ספוילר דרך אגב למי שלא ראית את עצמם יום שי, אם תראי את הסרטון שלי עם גליה בנושא של ביסום, את תראי שזה גם לא נורא שהם מתערבבים במחות. כן, דווקא הטרנד החדש. אבל... יש לו מרקם נעים, הוא נספג מהר מאוד על האור, לא מפריע למייקאפ במהלך היום, וזה משנה, האור באמת נשאר לך וככה עשיר במהלך היום. ללילה, פעם היה את המושג קרם לילה. שאלה, את קורא לפעמים שאת שמה קרם ואת פתאום מזיעה איתן, במיוחד בקיץ שאת שמה קרמים, וכל היום את הולכת ומזיעה איתן. הקמדים והשומנים, אם הקרם הזה בחיים לא יקרה. לא יקרה? לא, הוא כליל, הוא על בסיס מים, שזה ההבדל פה. ברגע שהקרם לחות הוא על בסיס שמן, אז כן, אנחנו נזיע, כי אנחנו שמות שכבה מאוד עבה של משהו שאותם לנו את האור. אנחנו רוצים ללכת על דברים מבריריים, נעימים, שלא יגרמו למקרה של העזה.
אז קרם לילה, היה פעם מושג כזה קרם לילה, מי לא שומע עליו? אז לא, אין כזה דבר. חברות קוסמטיקה לא שמעו שאין כזה דבר, עדיין מנסים למכור קרם לילה, אבל היה אפשר גם צהריים ואחר הצהריים הטוב. הכי טוב, למה? יש לנו אולי זה לא טוב, אבל בסדר. אז כן, אין כזה מושג קרם לילה. קרם לילה זה בעצם מושג לקרם לחוט שהוא עשיר יותר בדרך כלל, שאם את משתמשת בקרם לחוט שמתאים לך ועושה לך טוב, את לא חייבת ללכת לקרם לילה נפרד. מה שכן בלילה, במיוחד עכשיו בחורף, זה כאילו הזמן לתקן את הנזקים שצברנו במהלך הקיץ על האור שלנו. שזה, עכשיו פה חשוב לי להגיד, לאור שלנו יש זיכרון. והוא זוכר, אם אנחנו בגיל 18 שכבנו בחוף הים, מרים אנחנו עצמנו שמן ותיגלנו את עצמנו על חוף הים, אז כן, האור שלנו זוכר את זה. אחת כמה מכונה מסוים זה בגיל 30 ושלא נדבר. כן, אז בגיל 35 אתם תראו את הזדקנות האור בצורה מהירה יותר, בגילאים מוקדמים יותר. אתם תראו סימנים של פיגמנטציה באמת, של קמטוטים כבר בגילאים צעירים יותר, ויהיה קשה יותר לתקן את זה. אז קודם כל, כבר כל אלה ששומעות לנו ולא, ועוד בגילאי ה-20 שככה עוד עושות את זה, בבקשה, שמרו על עצמכם ועל האור שלכם. ואם כבר הגעתם לגיל, ושוב זה אני אומרת כבר מגיל 35 פלוס, זה בעצם להכניס שגרת טיפוח של חורף. ופה כן, ללכת לקוסמטיקאית באופן קבוע ולעשות סדרות. מה זה סדרות? זה אומר שאנחנו עושות טיפולים של פילינגים טיפה יותר חזקים, של לעשות קילופים יותר חזקים, זה לעבוד על הזנה נכונה של האור, בעצם גם לעשות גם נזק מבוקר וגם בעצם לתקן את הנזק הזה, וכן להשתמש בבית בקרמים, כמו למשל של דוקטור קליין שאני עובדת איתם, או של ביופור, שגם כן, אלה לדוגמה קרמים שהם חזקים, ושוב זה כבר אני הולכת על מקרים שאני רוצה לעשות שינוי מאוד משמעותי באור, הם מכילים את הרטינול. הרטינול הוא בעצם גורם לנו לקילופים באור, ושוב, ככה דיברנו על זה קצת לפני הסרטון, אנחנו לא רוצות היום קילוף כמו אור של נחש או של תנין שפשוט משילים את האור, אז לא, זה לא הכוונה. יש לנו שבוע בבית אדומים. לא, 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 זה ממש לא הכוונה, עושים את זה בצורה הדרגתית, מרגילים את האור ומשלבים הרבה קרם לחוט כדי למנוע בעצם את הקילוף המסיבי הזה. זה כאילו מאוד עדין שבקושי נראה לעין, שלא יפריע לשגרת היום-יום, אפשר להמשיך לעבוד. Okay. זו סדרה שנמשכת בערך 3 חודשים, כי רטינול אנחנו אמורות להשתמש בו עד 3 חודשים, לעשות הפסקה עד שנה הבאה. בדרך כלל בחורף צריך להשתמש בו, כי בעצם זה פוטוסנסיטיבי ורגיש לאור היום, לשמש, וככל שנחשף עם זה לשמש, אנחנו בעצם ניצור בדיוק, ואנחנו לא רוצות. אז כן, אנחנו נמרח את זה בלילה לפני שאנחנו הולכות לישון, נקום בבוקר, נשטוף את הפנים, נשים את הקרם לחוט ואת המקדם הגנה. עכשיו, מקדם הגנה דרך אגב עושים לפני הקרם לחוט או אחרי? אחרי. אחרי. תמיד אחרי. עכשיו כן, יש מוצרים שמכילים כבר איזושהי הגנה בתוכם, כמו הקרם לחוט או כמו המייקאפים. עכשיו שוב, הקרם הגנה... זה מספיק? נניח, תמיד SPF במייקאפים מספיק באמת, נותן לך... אז יפה, מה שהמייקאפ עושה זה פשוט תוספת של הגנה על האור. אם המקדם הגנה שאנחנו מניחות הוא תקף לבערך כשעתיים, שלוש, תלוי ברמת ה-SPF שיש לנו, אף אחת מאיתנו לא תלך במהלך היום ותחדש את ה-SPF הזה, את המקדם הגנה הזה. ברגע שאנחנו נניח על זה מייקאפ, ובמיוחד אם יש לו כן הגנה של SPF, אנחנו בעצם יוצרות שכבה נוספת שמגינה לנו על האור במהלך היום, ובעצם הלכלוך מהסביבה, הפיח, האבק, הקרני השמש, לא מגיעות ישירות לאור שלנו, אלא נוגעות במייקאפ, ואז בסוף היום אנחנו מסירות את הכל בצורה טובה ויסודית. והאור שלנו נקי ובריא. יש לי בעיה עם הקרמי הגנה האלה, שאני... המרקם שלהם הוא מאוד, מאוד... איך אני אסביר את זה? כבד. המרקם שלהם כבד, והרבה פעמים הוא יש להם ממש צבע לבן, מט, ואת צריכה למרוח ולמרוח, והרבה פעמים אומרת, די, לא רוצה את זה, כאילו... נכון. איך את מכירה אולי קרם עם הגנה שלהם? כן, אז אני מאוד אוהבת באופן אישי על עצמי, אני משתמשת של וישי, שיש להם גם SPF 50 והוא עם טיפה צבע כמו ביבי קרים כזה. אוקיי. נפלא, הוא קליל על האור והוא באמת לא עושה את התחושה הזאת של הכובד. אז זה מוצר שאני מאוד אוהבת, ואנחנו משאירים לכם את כל הפרטים למטה בתיבת המידע. מעולה. שוב, חשוב, חשוב, למי שיש זמן, ושוב, פה אני אומרת, עדיף לעשות טיפה, אבל כן לנסות להוסיף, וככה אני תמיד הטיפ שלי ללקוחות שלי בבית שמגיעות אליי ולא עושות כלום, ושוטפות את הפנים מקסימום עם סבון פנים, אז אני אומרת,
תוסיפו כל חודש או כל תקופה שתחליטו עוד משהו אחד לשגרת הטיפוח שלכם, ואז יהיה הרבה יותר קל להתרגל לזה. אל תעשו שינוי עכשיו של מהיום לא עשיתי שום דבר, מהיום אני מתחילה לעשות הכל. ברור לנו שזה יחזיק מים בערך יום-יומיים, אנחנו נפסיק עם זה, נשבר. אז לא, אני אומרת, כל פעם תוסיפו עוד משהו, תלמדו על זה, תבינו את החשיבות של הדבר הזה, ואז יהיה לנו הרבה יותר קל בעצם להתחייב לתהליך הזה. אז הדבר הקטן הזה שאני אומרת לעושים, זה בעצם לפעמים, לדוגמה, זאת מסכת הזנה, שמוסיפה לנו ככה עוד לחוט לאור, משהו קצת יותר עשיר, קצת יותר מחליק את הקמטים. מסכה אחת לכמה זמן צריך לעשות? אז יפה, מסכה אפשר לעשות בין פעמיים לשבוע לפעם בשבועיים, שגם זה בסדר, גם זה פעם בשלוש שבועות, שלושה שבועות זה עדיף על כלום. אז פה אני אומרת באמת, תמצאו את הפתרון שלכם למה מתאים לכל אחת מכן, ובעצם לאמץ את זה בדברים הקטנים. תגידי, ומה את אומרת על המסכות שבאות על כמו דף? אני מאוד אוהבת. כן? אני מבחינתי, כן. קודם כל, יש שם המון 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 סרום עם לחות, עם הזנה. ודבר שני, זה נורא כיף, פתאום את מרגישה ספה בבית. אני יושבת מול הטלוויזיה, עם המסכה הזאת, קוראת ספר, כוס יין. מינימום ספה, לא? וזה גם אפקטיבי, את אומרת. כן, הן טובות. אז שוב, יש טובות יותר, טובות פחות, אבל אני צריך הכל בעד. כל דבר שנשים על אור הפנים שלנו, תוסיף לנו לחות וכן יעשה את העבודה. אם אני צריכה לבחור דבר אחד שהוא מסט להתחיל איתו בשגרה, שהיא מסט מליצה לי. גם לחות מקדם הגנה. כן, אמרתי אחד. אז כן, הנה. תמיד אפשר להתחכם. למדתי הרבה. עכשיו צריך גם ליישם. לאט לאט. כן, ואני אשמח באמת לקבל בתיבת מידע על המלצות על המוצרים, כי פה הרבה פעמים זה מבלבל, תמיד אומרים רק ללכת על המותגים שמכירים, רק זה, אז לשמוע על המותגים חדשים ודברים חדשים. בהחלט משהו. יופי. אז אנחנו ממשיכות לסרטון הבא אצל דנה בערוץ על נושא של טיפים לאיפור לאור בוגר. חשוב ביותר שזה המשך ישיר של מה שדיברנו עליו פה. יפה. אז תודה רבה שבאת להתארח. תודה רבה שאירחתי. ונתראה בעוד סרטונים. בהחלט. יאללה, תעשו לייק אם אהבתם את הסרטון. לא לשכוח להירשם לערוץ על ידי הכפתור... על ידי לחיצה על כפתור סאבסקרייב. והפעמון, כדי לקבל עדכונים כל פעם שיוצא סרטון חדש. ונתראה בסרטון הבא. ביי. ביי יוש.